ארונות הילדים שנספו בשריפה בביתם שבברוקלין נחתו בישראל. אין מילים, מה לעשות, אי אפשר דבר כזה, אי אפשר לדבר על הדבר הזה. אבל דבר על המשפחה מצדיקים. הילדים מלאכים. שבעת האחים ממשפחת ששון, יעקב, שרה, משה, יהושע, רבקה, דוד ואליאן, נספו בלילה שבין שישי לשבת. הם המשפחה וביתה בת ה-14, עדיין מאושפזות בבית החולים במצב אנוש. אסון כבד שאין לו שיעור בכלל, ואנחנו מקווים שהאבא והמשפחה תוכל להמשיך, בעזרת השם, חיים נורמליים, פחות או יותר, והאימא והאחות יקומו ולהם רפואה שלמה. אמן. הלווייתם של הילדים צפויה להתקיים בבית הלוויות הספרדי בהר המנוחות בירושלים בשעה 3:30.